קליידוסקופ, צבעים בתנועה. חביב האוספטר, אתה בעצם מתחיל את דרכך כמבקר פנים באבן יהודה, ופתאום אתה מצייר, מצלם, מציג תערוכות. כן, זה, בוא נגיד שזה לא קרה ביום בהיר אחד, זה היה תהליך. בתחום המקצועי כמבקר פנים, אני עוסק בתחום הזה כבר 3 עשורים, והאומנות מלווה אותי כחוט השני, אם זה צילום ואם זה בעשור האחרון נכנסתי לתחום הציור. זה בעצם תהליך שהאומנות שלי הולכת ומשתכללת, כלומר אם התחלתי מציורים בסגנון האבסטרקטי שהם יותר מופשטים ופשוטים, זה לאט לאט התפתח לציורים שהם יותר מורכבים, עם יותר מסרים סמויים, הייתי קורא לזה. מבקר פנים הוא אדם פדנט, הוא מתעסק בפרטים קטנים, איפה זה בא לידי ביטוי בצילום, בציור? אני חושב שזה ה-180 מעלות של על הסקאלה. בתחום הזה של האומנות, אני מה שנקרא מוריד מעצמי את החליפה ואת הפורמליסטיקה, ובאמת נותן מקום ודרור לנפש היצירתית, לדמיון. בוא נגיד שאם הדוחות ביקורת שלי היו נראים כמו הציורים, אז יכול להיות שהמבוקרים היו חושבים אחרת על העבודה שלי. היו רוצים עוד ביקורות כאלה, או שתצייר להם את הביקורת, אבל אני שואל כי אדם שבא מתוך התחום הזה, בטח ירצה ללמוד ועוד ללמוד ועוד ללמוד, לוקח זמן להעיז ולצאת, ואתה אומר, עשית פה איזה פריצה כזאת, איזה שחרור. בהחלט, כן. כמו שאמרתי, בעשור האחרון אני מצייר, ומצייר לא מעט. הגעתי לפחות מבחינתי לתחושה שהאומנות שלי ברמה כזאת שאפשר להציג אותה, וב-2015 השתתפתי בתערוכה בניו יורק, וזה באמת היה איזושהי אינדיקציה או אסמכתה לזה שהצופים ואנשים שבאים לראות אומנות בהחלט מעריכים את מה שאני עושה. ועכשיו, איפה תהיה התערוכה במרכז תל אביב? כן, התערוכה הקרובה ב-11 לאוגוסט תהיה במרכז תל אביב, בפרישמן 46. מדובר במגדל מגורים יוקרתי, שהחלל כניסה שלו משמש לתצוגה של תערוכות. מבחינתי זה מאוד מרגש, כי זה פעם ראשונה שאני מציג בתערוכת יחיד, שאני משלב גם את הציור שהוא תחום אומנות וגם את הצילום. כאשר הצילום הוא בעצם אורבני בעיקרו, אני מסתובב עם המצלמה, אם זה בארץ או בחול, קולט רגעים שאנשים לא מודעים בכלל שמישהו מצלם אותם, אבל זה כל היופי, כי באחת התערוכות המוקדמות שלי קראתי לזה אנונימי, כלומר האדם הופך מאנונימי לאיזושהי מרכז של תמונה. מי העוצר, העוצרת? מי שעושה לי את היחד זה מיכל סדן, חברה טובה מזה שנים, שדחפה אותי בתחילת, נקרא לזה, הקריירה האומנותית שלי, לצאת ולהציג בתערוכות. האוצרות של התערוכה היא בעצם יותר שלי, כלומר, גם התלייה שנעזרתי באנשים טובים שעובדים בבניין עצמו, הייתה איזושהי דו שיח של להציב את התמונות, לשנות את הסדר, עד שאני מקבל את המראה שלדעתי הוא האופטימלי. בוא נדבר על האדם בתחום האורבני שהוא הופך להיות קטן, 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 כי בונים כל הזמן מגדלים, גם המקום שאתה תציג בו ואת התערוכה הוא בעצם מגדל, והמגדלים אלה היערות החדשים, אבן, אבן, אבן. נכון, נכון, בהחלט. אני רוצה באמת לדבר על זה, כי המרחב האורבני, אם אתה מסתכל עליו כגושי בטון, אז בהחלט יש בו איזושהי
איזשהו כיעור. יחד עם זאת, אם אתה מסתכל לפרטי פרטים, או שאתה מסתכל בזוויות אחרות לאותם בניינים, אתה רואה את היופי שבהם. ואני יכול להגיד לך שאני מסתובב או עם מצלמה או עם הטלפון הנייד, אני כל הזמן מצלם. ואנשים שרואים את הבניינים שאני מצלם, אומרים לי, רגע, רגע, זה בניין מוכר, עברתי, לא, אף פעם לא ראיתי את האלמנטים שנקלטו, ולפעמים זה מפתיע גם אותי, אני מצלם, ורק אחרי שאני מתבונן בצילום ככה לעומק, אני מגלה פרטים שכביכול בעין בלתי מזוינת, אתה לא רואה אותם. כן, זה נכון, כי כל דבר שנמצא בשטח אנחנו לא תמיד מצליחים לקלוט, אבל מאוד מפריע לי בעידן הזה שהמגדלים האלה בעצם גונבים לנו את כל טיפת הירוק, את העצים, את היכולת למרחבים אורבניים, טבע עירוני, יער עירוני. אני מסכים איתך, כי מתקבלת התחושה שאין כאן תכנון אורבני ברמה הכוללת של עיר. כלומר, אם אני אקח את תל אביב, אז בעצם יש תחושה שבכל מקום שיזם יש לו שטח, הוא מרים בניין, נכון? שהוא צריך לקבל אישורים וכו' וכו', אבל אין איזשהו תכנון כלל סביבתי. יש הרבה מדינות בארצות הברית שהתכנון הוא כזה שיש לך אזור מסוים שזה נקרא הדאונטאון או המרכז העסקים, שם אתה תראה כמה וכמה גורדי שחקים, אבל הסביבה לוקחים בחשבון גם פארקים ורואים את טובת האזרח ואת את קו הרקיע של העיר, שהוא לא יהיה באמת איזשהו גוש של בטון וברזלים. כן, כי אני מחפש בתמונות שלך וביצירות שלך את הירוק הזה, וכנראה אתה גם בעצמך לא מוצא אותו. כן, נכון, אנחנו, התכנון הסביבתי בדרך כלל לא לוקח בחשבון את העיר כעיר ירוקה. יש הרבה ערים בעולם שמשלבים את הנושא של הירוק, גם כגינות על גגות של בניינים, או בתוך, שותלים גינות בתוך החזית של הבניין, והחשיבה היא באמת ליצור איזשהו מרקם שמחבר בין הטבע, האדם והבניין. ואני חושב שאצלנו מפספסים את זה בגדול, כלומר, מבחינתם יש את הבניין, את הארכיטקטורה, גם אם היא קרה ומנוכרת. כן, שאומנם מבחינה ויזואלית, כמו שאתה אומר, זה מייצר מרחבים שלא שמנו לב אליהם, אבל אנחנו לא רואים את מה שאנחנו כן היינו רוצים וצריכים לראות, באמת עצים, גינות, גם היום בחשיבה מודרנית מדברים על בניינים שהחזיתות שלהם יהיו כמעין חקלאות עירונית, מקום שאפשר יהיה לגדל את המלפפונים, את העגבניות, את הננה, את הבצל הירוק. בהחלט, בהחלט. החשיבה, לפחות בערים אירופאיות, או אם ניקח את סקנדינביה, דנמרק, זה באמת לשלב את הטבע לתוך הבניינים, ולא הפוך, לא לתת לבניינים להשתלט על הטבע. לכן, כמו שאמרתי, התכנון האורבני, הוא לא לוקח בחשבון את הרווחה של התושבים. אני מקווה שהתערוכה שלך, בין אם התכוונת, בין אם לא, תעורר את השאלה הזאת, כי זה קפץ לי לעיניים, כשאתה מדבר על קליידוסקופ, ואתה מדבר על הצבעוניות, וגם בציורים וגם בצילומים, אז אני מקווה שאנשים גם יסתכלו על מה שחסר. מכיוון שהציורים שלי הם מתפרצים החוצה בכמות צבע מאוד גדולה, מאוד מגוונת, אני חושב שהאדם שמסתכל על הציור מקבל איזושהי תחושה, כמו שמישהו אמר לי לאחרונה, עם כל הבלגן שיש בציור שאתה מראה לי, אני מרגיש רוגע, אני מרגישה רוגע. ואני חושב ש יש הרבה תיאוריות, תיאוריות פסיכולוגיות, איך הצבעים משפיעים על האדם, על הנפש ועל מצב הרוח שלו, ואני חושב שיש הרבה מהדבר הזה שבא לידי ביטוי באומנות שלי. כן, אנחנו רואים שני ציורים, ציור וחצי מאחורי גבך, ככה ברקע שלך, ואני חושב שזה קצת מדגים את מה שאתה מדבר עליו.
כן, מה שרואים ככה במעורפל קצת, זה באמת עבודות מתחילת דרכי. כלומר, כאן זה ההתנסויות הראשונות שלי בצבע, וכמו שאמרתי, עם הזמן, השילוב בין הצבעים והטכניקות, לפחות מבחינתי משתכללות, אני מעז יותר, וברגע שאני רואה שזה יוצא טוב, מצליח להביע אותי, אז מבחינתי זה הישג גדול. אתה מצלם גם אנשים במרחב האורבני, ואנשים בכל מיני סיטואציות, אני רואה בחורה שמנגנת באקורדיון, אני רואה מישהי שמסתכלת, היא נראית כמו נזירה ומסתכלת על קבוצת בנות. כן, קודם כל אני מקפיד מאוד לצלם את האובייקטים, נקרא לזה אובייקטים, אבל את האנשים שאני מצלם, כשהם בסיטואציה שמחמיאה להם. אני רוצה להראות את היופי של אותו רגע, אם ציינת את הבחורה שמנגנת באקורדיון, אני חושב שזה רגע קסום, כי היא גם בחורה יפה, וגם רואים את, איך המוזיקה מעצימה את היופי שלה, היא נהנית מהנגינה עצמה. וכן, נכון, אני משתדל לתפוס את הרגעים האלה, כי זה באמת רגע של קסם, הוא קורא הרגע שאני מצלם, והוא לא חוזר על עצמו. עכשיו אני קצת מבין למה אתה בורח מביקורת הפנים אל העולם הזה, כי זה באמת נותן לך אפשרות לראות דברים יפים. כן, נכון. למרות ששאלו אותי איך הקשר בין היצירה והיצירתיות לביקורת הפנימית, אני תמיד אומר, כדי להיות מבקר פנים, אתה צריך קצת לחשוב מחוץ לקופסה, להיות יצירתי, לזכות בשיתוף פעולה של המבוקר. אז נכון שזה לא לגמרי אותו דבר, אבל בכל זאת, כדי להשיג תוצאות בחיים, בכל תחום, אתה צריך להיות יצירתי. כעת, כדי להיות מבקר פנים, למדת, יש לך השכלה אקדמית, מה למדת בשביל הציור? לומר לך את האמת, זה לימוד עצמי. אני אוטודידקט. אוטודידקט. אני עשיתי פעם אחת איזשהו קורס ללמוד טכניקות של ערבוב צבעים או משהו בסגנון הזה, אבל הציור עצמו הוא לימוד תוך כדי התנסות. יפה, זה מעניין. יש לך גירוי ללמוד עוד דברים? אתה יודע, כשטובלים את המכחול, אז אתה רוצה לדעת עוד ועוד. כן, האמת שאני כבר כמה שנים מפנטז ללמוד כדרות וקרמיקה, כדי לצבוע את הכלים, מה שאני עושה על הקנבס, לעשות על הכלים עצמם, וזה עוד משהו שאני מתכנן לעשות, כי כשאתה רואה אומנים גדולים, הם מתנסים בהכל, אם זה בציור, בפיסול, בכדרות, קרמיקה, יצירת כלים, וזה בהחלט משהו שמאוד מגרה אותי לנסות. יפה. מעניין, ואתה מזמין את כולם לבוא למרכז תל אביב, אל אותה גלריה, בעצם מבואה של בית פרטי. מבואה של מגדל, כן, מגדל מגורים, החלל הוא מאוד גדול, אני מציג שם כ-20 עבודות שלי, זה משלב טכניקות שונות, מי שיבוא יוכל לראות שיטות שונות של ציור, טכניקות, שילוב של צבעים בשיטות שונות, וזה בהחלט משהו שהוא מצביע גם על הנפש שלי, שהיא מגוונת והיא מקבלת ביטוי על במקרה הזה על הקנבס. ללא ספק גישה מעניינת, מקום להצגה של תערוכה, שזה בעצם במגדל, במגדלים האלה שדיברנו עליהם עם זווית פחות נעימה, כי אנחנו אומרים שהמגדלים לקחו את הירוק, אבל הם גם מאפשרים לך להציג תערוכות, כי אנשים לא בדיוק יודעים מה לעשות עם החללים הגדולים, והנה מקצים חלל ענק ליצירות אומנות. כן, מה שיפה בחלל הזה, שהוא פונה לרחוב, כך שגם עוברי אורח, למרות שהכניסה היא חופשית, כל אחד יכול להיכנס, אבל גם מי שאין לו את ה-10 דקות, רבע שעה לעצור, הוא חולף על פני החלל הזה מהרחוב,
ברחוב פרישמן, ובהחלט יכול ליהנות מאיזה טעימה של אומנות, ככה בדרך מכאן לשם. זה ברחוב פרישמן, שבאמת צריך ללכת ברגל שמה, כי עם המכונית קצת מורכב ללכת. כן, החניונים שמה, כן. החניונים גם שמה. כן, לוקחים כסף, יפה. כן, כן, בהחלט. אבל אני חושב שמי שמטייל באזור דיזינגוף, אז לעשות גיחה, זה בהחלט שווה את המאמץ. חביב האוספטר, שיהיה לך בהצלחה. השילוב המעניין. מבקר פנים ואומן. תודה רבה. וכמובן, אתה מוזמן להגיע, ואני אשמח לראות אותך בן אורחי, ואומנות אולי היא התחליף לירוק שהבניינים גזלו לנו.